הנקודה שאני בחרתי להתחיל או לדבר איתכם היום, ב10 דקות הקצרות האלה, היא דווקא קצת לא על העבודות שלנו במשרד ולא על הסקיצות הפרטיות שלי, אלא רציתי לקחת את הנושא הזה של הסקיצה, לפחות מהכיוון היותר, נגיד, תיאורטי, שמעסיק אותי בשנים האחרונות, ודרכו אני אולי אפתח את הנושא שחלק מכם נגעתם בו, כל אחד יותר מההיבט, נגיד, האקסצנטרי שלו, כדי להראות את האינטרפטציה שלי. תהליך, אני כתבתי את זה ואני מקווה לעמוד בזמנים. תהליך העשייה האדריכלית, העדפתי לא להשתמש במילה בריאה, הוא תהליך מוזר ולא תמיד רציונלי. יש הרואים בו הליך דו-קוטבי, הבנוי כחלום וכחלום לעולם קונקרטי, לתוכו התבקשנו, אנו האדריכלים, לפעול. באופן בה נתפסת הארכיטקטורה כדיסציפלינה בימים האלה, ניתן להעצים את הכפל, להגזים בו במעט עד לשבר הקיים היום בין התיאוריה לפרקטיקה. יאנוס. קיום שתי אישיות נבדלות אלה ליצירה קונקרטית אחת, הינו בסיס הסקרנות המוליך אותי כיוצרת ומלמדת. אך כיצד ניתן למנוע את אותה תסמונת יאנוס התוקפת את מרבית אנשי המקצוע הרוצים בשני העולמות, גם להיות ציירים, גם להיות אדריכלים, אך אינם מסוגלים לעמוד בפני תובענותו של כל אחד מהם. השאלה האם הפער בין שני העולמות ניתן כלל לגישור. אציע להתרכז בסקיצה הראשונית כמכניזם העשייה. דומה כי כאוס וסדר הינם שני יריבים הנאבקים ביניהם על השליטה ביקום, בחברה האנושית ובנפשנו. הקוסמוס, שהוא תולדה של הכאוס, ממשיך להתעמת איתו כהיפוכו הנורא. האדם העומד ביחס הנכון כלפי הקוסמוס, אותו עולם מוגן, אולי מצליח לעמוד בפני הסיוט המאיים של אותו אחד. עם זאת, הנכחת הכאוס בחיינו עשויה להיות נקודת פתיחה וגורם לתהליך של שינוי ותיקון אישי ולא פעם חברתי. כאוס מיוונית חלל פעור, הריק הגדול של הריקנות ובו זמנית מקורו של כל הקיים. קוסמוס לעומת זאת הוא סדר, רוצה לומר מאחורי כל הריקנות חסרת הצורה, מסתתר לו קוסמוס, אותו סדר מופתי. מהות הסדר אצל היוונים יכולה להיבחן אומנם רק באמצעות בחינה פילוסופית אם תרצו, אך אני העזתי הפעם לקחת לעצמי חופש ובחרתי לבחון מושגים אלה בדרך מטאפורית, אשר באמצעותה ניתן יהיה להשליך על יצירת סדר עולמי חדש, קו בעולמו של הארכיטקט, אולי אותו קו שיוצר את העולם סביבנו. הסדר מתחיל בהסתכלות הבוחנת בדרך מצומצמת ופרטיקולרית בפרמטרים לשליטה באותו כאוס ולניתובו כחלק אקטיבי מהתכנון האדריכלי. הציע כלים לרדוקציית הכאוס והדרך לביותו, הדומסטיקייטינג, באמצעות הסקיצה הראשונית. אותו קו ראשון על גבי הנייר הלבן, המרובד בהיטלים, projections, הוא מייצר את הפרויקט. עידון אותה סקיצה ראשונית, בו מתבטאת חתימותו האישית של כל אדריכל, מהווה מטאפורה לתהליך ההמצאה האדריכלית, ככלי אינטגרטיבי בעל נגיעה אישית, שאינו מונע מהדרת האני המתוסכל לא פעם, בתחילת כל פרויקט, אצל סטודנט כאדריכל מנוסה. ניתן להמשיך ולטעון שהליך בניית העולם, הבא לידי ביטוי בסקיצה הראשונית, הינו תהליך דו-משמעי, ובו בזמן חלום ומוצג קונקרטי. הארכיטקט לפי גישה זו, הוא מעין ממציא של מציאויות ויצרן של ארטיפקטים. ניתן להניח שיש מקרים בהם היטלי הארטיפקט היו קיימים זמן רב בראשו של הארכיטקט. ואז האדריכל במקרה זה לא רק מגלה וחושף, אך לא ממציא, אלא חושף לגלות לפי גישה זו. פירושו, הוא מביא את היש לתוך האין באמצעות רצף של דימויים, או אם תרצו על פי הבחנתו של אלן קלון, באמצעות קולאז', מונטאז' או בריקולאז'. ניתן לייצר ישות אחת שלמה מאותם אוסף הפרגמנטים. אבקש להציג את הסקיצה הראשונית ככלי ביטוי אוטוביוגרפי, הבנוי מאוסף הפרגמנטים
המשתקף דרך האירועים ההיסטוריים, אירועים אישיים ואנשים אמיתיים לא פעם. המציאות הסובייקטיבית הופכת לכלי ביטוי אשר לא פעם אינו מחויב לעובדות היסטוריות מדויקות, ולא פעם אף יכול להיות מומצא. לפיכך, חשיפת הפיקציה שלאורכה מתחת היצירה הינה תהליך דו-כיווני, הרואה בארכיטקט ובארטיפקט שתי ישויות עצמאיות. הפיקציה משמשת נדבך נוסף ברבות הסקיצה הראשונית ככלי לשיקוף עצמי. השיקופית הזו זה של סטודנט שלי, של מוטי רבנגר. בעצם זה היה פרויקט בשנה א', שריכזתי באותה תקופה בבצלאל, וזה היה מעין, נקרא לזה איזשהו משהו שהוא בנה על המשקפת שהוא בנה להרכיב אותה, ובעצם מצד אחד, בעין אחת הוא רואה את עצמו, ובעין השנייה הוא רואה באופן פרספקטיבי את כל החלל שהוא נמצא ממולו. ריבוד הישויות הנבדלות ביצירה הומוגנית אחת מאתגר להבנת היחס בין הכאוס והסדר אצל הארכיטקט. האם האיזון הכרחי על מנת למנוע תסמונת יאנוס אצל בוני העולמות הרוצים בשתי המציאויות, אך אינם מסוגלים לעמוד בתובענותן של כל אחת מהן? כאמור, כאוס כסדר יכולים להוות את המקום באמצעותו מבני העולם, וזאת בהתאם לפרסונה היוצרת. הסקיצה הראשונית לפיכך הינה כאין מראה המהווה מערכת היטלים המאפשרת הצצה באמצעות עדשה מיקרוסקופית לאופן פיתוחו הרעיוני של הפרויקט. עידון הסקיצה הראשונית מביא את חותמתו האישית של כל ארכיטקט ומפתח כלי אינטגרטיבי בעל נגיעה אישית ולאו דווקא מערך הבטחה לאיזשהו אני ממול הדף הלבן. השאלה היא, האם בבניית הסקיצה הראשונית ובהקרנתה למציאות אנו נאחזים בעולם הדימויים שלנו, אמיתיים ומופרכים ככל שיהיו, או שמא פעולתנו זו משקפת רק את תגובתנו הראשונית לדרישות פרוגרמטיות רציונליות. שיקופית ככה שאני מאוד אוהבת להראות אותה לסטודנטים שלי, זה בעצם טיפת מים. קלייטון אלדרסון הוא היה אסטרונאוט באחת מהטיסות של אפולו, ובעצם האופן שהוא מתחיל, טיפת המים, מה קורה לה בתוך החללית. אני מציעה בעצם בקיצור פרמטרים לביות הכאוס ובניית המתווה שבאמצעותו אנחנו יכולים להשתמש בסקיצה כחלק מכלי אינטגרטיבי לפיתוח הרעיון. הנקודה הראשונה שהייתי רוצה להעלות, או הפרמטר הראשון שהייתי רוצה להעלות לאותו ביות הכאוס אצל אותו אדריכל, או אצל כל אדריכל, היא צמצום וקביעת גבול. רק תוך תיחום הגבולות תתאפשר עבודה אינטואיטיבית, יצירתית ויצרנית. כך עושה האקרובט המחשב באופן רציונלי את קו הטיול שבו יצעד בגבהים. הגבול, התחום לאקרובט, הוא החלל האוטונומי בין השמיים לבין הארץ. עוד סקנדינבי אחד, סקיצה של סוורה פן, לאחד הפרויקטים שעושה אדריכל נורווגי, למי שמכיר. בעצם ההליכה של אותו אקרובט, שם נמצא האיזון בין החיים למוות והמלחמה בכוח הכבידה. גם חוזר לסקיצה, לשקופית הקודמת. כאקרובטית התמהה על מהותה של ההישרדות, אציע לראות את הסקיצה הראשונית כמתווה חלל אוטונומי בהליך היצירה, ולהכיר בכך שתהליך זה תומם בחובו מכניזם של היטלים ליצירת הפרויקט האדריכלי. מכאן נבנה המכניזם שבין projections לפרויקט, ככלי לטיול אקרובטי ליוצר, אשר יכול להביא לידי ביטוי את התכנים האוטוביוגרפיים של הארכיטקט. איגור סטרווינסקי צוטט בתארו את תהליך יצירתו כאומר, My freedom consists in my moving about within a narrow frame that I have assigned myself for each one of the undertakings. הצמצום הזה
למי שמכיר, למי שראה את הסרט, אני 2 דקות גומרת. הסרט הנהדר הזה של לארש פון טרייר, מלנכוליה, בעצם הם יושבים וכל הזמן הם בוחנים את המצב שלהם, איפה עומד מלנכוליה לפני שהוא נכנס בכדור הארץ ובעצם גומר עם הכל, דרך אותו מכשיר, כן? אותו צמצום. פרמטר שני, זוויות ומלאכים, או angles and angels. אפילו הגישה הרואה בתהליך היצירה כרצף תרגומים ומודיפיקציות, בניגוד ליצירת היש מאין, החל בדימוי הראשוני המופשט דרך היד הרושמת את הרישום הקונקרטי וכלה בבניית המודל התלת-מימדי, אפילו גישה זו מביאה עוד אספקט, אמנם ברור פחות, אך חייב להיות נוכח בכל סקיצה ראשונית. בהקדמה לתרגום ספרה של אלברטי ניסה ג'וזף ריקווט להבין את מהות הקסם ההופך את הקווים לבניין. על פי אלברטי יש לחלק את הארכיטקטורה לשתי קטגוריות בסיסיות, יצירה ובניין. תהליך היצירה הוא קומפוזיציה של קווים וזוויות, בהקשרן הגיאומטרי והמטאפורי גם יחד. הסטרוקטורה השלמה היא הגשמת הדיוק המרבי האפשרי בתהליך יצירה נבון. הקווים, הליינמנטס, הם בו זמנית הזוויות, אך הם גם המלאכים, אשר מהווים את החיבור בין עולמו הפנימי של הארכיטקט והתכנים שבמציאות, באמצעות אולי אותם מטאפורות. המטאפורה משמשת כאן כהתערבות ויזואלית, המזככת מציאות אחת, המעורבת בתכונות של אחרת. באמצעות הרישום ניתן להתרכז בעבודת התכנון עצמה, ולהתרחק מהתמונה השלמה, הצמצום הזה, ובכך לאפשר באמצעות סקיצות רבות ומודיפיקציות, חילוץ אותה סקיצה מכוננת אחת, הפועלת כחשיפה וגילוי אישי של אותו רעיון. המימד המטאפורי מנכיח את הפואטי כתוכן יומיומי בדרך לביות הכאוס. בזום אאוט, אומנות היא ביוגרפיה המאפשרת, בזום אין, לאלמנטים אוטוביוגרפיים לבוא לידי ביטוי, ולאפשר לאומנות ארכיטקטורה דרך במציאת מקומו האישי ובעל המשמעות של כל אדריכל בהקניית תחושה של כמו בבית בכל העולם כולו. דימויים כפרסונות מתפתחים ומוסיפים להשתנות לאורך זמן קצוב בקונטקסט ידוע. אחרי הכל השאלה המרכזית הנוגעת לרלוונטיות של כל עבודת אומנות ושל עבודת האדריכל, האומן בפרט, אינה האם באים לידי ביטוי בעבודת תכניו הסובייקטיביים של האומן או אדריכל אם תרצו, אלא מהו מימד הרלוונטיות של העבודה. המצאת העולם, מיכאל ברוקס, הוא בעצם ממציא את העולם באמצעות מפות שהוא גוזר ויוצר אותם מחדש. או אם תרצו את הסיטואציה ההפוכה, הוא מקרין על עצמו את הטופוגרפיה, אחרי זה הוא עשה את האימג' הזה המפורסם של עצמו, אבל בעצם יש לנו ככה את התווך של בין האומן לבין האדריכל. כל זה על יצירת קונטקסט אישי וצנוע בתוכנו. אם נצליח לייצר סינתזה בין האלמנטים האוטוביוגרפיים שלנו והדרישות הפרוגרמטיות היבשות, נוכל לבנות עולם הבנוי על ריבוד פרשנויות, אך מומחז לישות מרחבית שלמה ובהירה. מהלך שלם וכן זה מייצר אוטונומיה מרחבית מורכבת, אשר אינה יכולה להכיל מספר נקודות מבט פרשנויות בו זמנית. ואולי למנוע את ההתנגשות הזאת האינסופית, או הבלתי נמנעת בין מלנכוליה לבין העולם, בין עצמנו לבין העולם הגדול. ביות הכאוס מסתבר, הינו תהליך סיזיפי, בלתי פוסק של הארכיטקט. הצעתי במילים קצרות אלה, פרמטרים לביקור קצר בכאוס הפנימי הנח לו, פנימה אצל כל אדריכל. מעין מפה וירטואלית לארכיטקטים המאפשרים לעצמם לטייל עמוק במהלך היצירה, ואשר מהלך עבודתם מזמין אותם לאתנחתא דווקא כדי לחפור עמוק, ולא, אם תרצו לפי היום, לעוף מעל המציאות ועל עצמם. אחרי הכל, תפקידה של אומנות בניית העולם היא חלק בלתי נפרד מן האומנות והתרבות בת זמננו.
זה האימג' אולי הכי מכונן במלנכוליה, בסרט של פונטריאר, שברגע לפני התנגשות שהם כבר יודעים שזה בלתי נמנע, הם נכנסים לאותו איזה מין חלל כמעט וירטואלי, כי אין בו כלום, כדי להתגונן או כדי לעמוד בפני האיום מבחוץ, שהוא מבחינתי אולי הארכיטקטורה. תודה רבה.